אין את הלוח הזה, משום שבשנת 175 לפני הספירה, עלה המלך הסלבקי, אנטיוכוס אפיפנס, הידוע במקורותינו, כי אנטיוכוס הרשע מסיפור חנוכה, עלה וכבש את ירושלים ודרש להכיל את הלוח שלו, לוח ירחי שמתחיל בסתיו. הוא לא עשה את זה מטעמים דתיים, הוא עשה את זה מטעמים מנהלתיים פרוצדורליים לגמרי. הוא רצה לאסוף מיסים לפי הלוח שלו, הוא רצה יום הולדת כל חודש לפי הלוח שלו, והוא דרש להתחיל את הלוח שלו בסתיו. ולחגוג את יום ההולדת שלו ב-25 לחודש הסתיו שבו הוא נולד. אמר לו הכהן הגדול, חוניו בן שמעון, אנחנו נשלם לך מיסים ונעשה לך חגיגות, אבל לא במקדש. במקדש שלנו, כל סדר הקורבנות וכל סדר השירות וכל סדר המועדים ושבעת המינים ועלייה לרגל, כל כולו מבוסס על הלוח שלנו, שהוא לוח שמשי של שבתות, מחושב מראש מדויק, לוח של 364 ימים. ולך יש לוח שמתחיל בסתיו של 354 ימים. אין שום דרך לתקן בין הלוח שלך ללוח שלנו. אמר לו המלך, לך מכאן, אני המלך ואני קובע, אני כבשתי את הארץ, אני דורש מיסים לפי הלוח שלי. זה היה הרגע שבו הסתיים העולם המקראי, שבו בטל הלוח הקורני, שבו בטל הסדר של הלוח השמשי של 364 ימים ו-52 השבתות, וכל הסדר היפה הזה נשאר רק בעדות כתובה. הם לעולם לא שרתו יותר במקדש הכהנים לבית צדוק, משמרת הקודש השתבשה, סדר המועדים השתבש, העלייה לרגל השתבשה, הכל השתבש. זה היה הרקע שהתחילה מלחמת המכבים, כי המלך הוציא את הכהונה הגדולה למחירה, ומינה... אפיפנס המדובר. אפיפנס, אנטיוכוס אפיפנס, שהמשמעות של השם שלו זה האל המתגלה. אפיפניה זה התגלות אלוהית, אנטיוכוס אפיפנס זה אנטיוכוס האל המתגלה. חברים קראו לו אפימנס, המשוגע. מניה זה שיגעון, אנטיוכוס המשוגע. כי הוא רצה להכיל את הסדר שלו בכוח הזרוע על כל הממלכה שלו, והוא רצה שיחגגו לו חגיגות כאל בכל המקדשים בכל הממלכה. ברוב הממלכה הסכימו, כי הם היו מקדשים של אלוהים רבים, אלים רבים, ולא היה משנה להם אם יוסיפו אל נוסף. זה היה מקובל בעולם הפוליטאיסטי. לנו היה מקדש של אל אחד, במקדש שלנו לא היו... וגם אל מופשט. מופשט לגמרי. תראי, יכול להיות שגם האלים של היוונים היו אלים מופשטים, והפסל היה רק ייצוג שלהם. כשם שהתורה לגבינו זה הייצוג של האל שלנו. גם האלים שלהם מופשטים. אבל הביטוי של האל המופשט שלהם היה בעץ ובאבן. זה לא העץ והאבן שהם אלוהים, לא. והאלוהים שלהם הם אלוהים בדיוק כמו האלוהים שלנו, רק שאנחנו קוראים להם בלשון גנאי אלילים. לגבי ידידם, אלה אלוהים לכל דבר ועניין, שמנהלים את העולם ונגלים בטבע וקשורים בחוקי האלים ובצדק. מכל מקום לענייננו, בארצות אחרות הוסיפו את הפסל של אנטיוכוס לפי דרישתו, וחגגו לו במקדשים חגיגות לפי דרישתו, ושילמו לו מיסים לפי הלוח שלו. אבל אנחנו, אצלנו, הכהן הגדול לא הסכים, והוא הודח. לבית צדוק. לבית צדוק, הכהן הגדול שקראו לו, חוניו בן שמעון לבית צדוק. ואנטיוכוס מינה שלושה כהנים, מתייוונים. מתייוונים אלה שהסכימו ללוח שלו ולתרבות שלו. לראשון קראו יזון, לשני קראו מנלאוס, לשלישי קראו אלכימוס. והתחילה אז מלחמת החשמונאים. הם היו כהנים פשוטים, אני מניחה, מנסתם. הראשון היה כהן, השניים האחרים אפילו לא היו כהנים. כן, זה היו פשוט אנשים שקנו את הכהונה הגדולה בכסף. זה היה פעם ראשונה בהיסטוריה שהכהונה הוצאה למחירה, כי הכהונה... זה טראומטי. זה טראומטי, ולכן אמרתי, זה הרגע שהסתיים העולם המקראי. 175 לפני הספירה, אנטיוכוס דורש למנות במקדש כהן שיעשה את מה שהוא רוצה על פי הלוח שלו. יזון קיבל על עצמו לעשות את זה תמורת כסף רב, הוא הודח עד מהרה על ידי כהן אחר, מנלאוס, שהציע הרבה יותר כסף, והוא הודח על ידי כהן אחר שהציע עוד יותר כסף שקראו לו אלכימוס. מכל מקום, התופעה הזו של
חילול הקודש והתאמות המקדש ושיבוש הלוח ושיבוש עבודת הקודש, הביאה לזה שהמכבים או החשמונאים, ילדיו של מתתיהו החשמונאים ממודיעין, יצאו לנהל מלחמה כדי לטהר את המקדש. זו הייתה המטרה של מרד החשמונאים. התנהלה מלחמה בין 167 לפני הספירה ל-164 לפני הספירה, אבל בסופו של דבר הדברים לא התנהלו כמובטח או כמצופה. בשלב הראשון, יהודה המכבי, אלעזר ומתתיהו הצליחו לנהל מלחמה שבה את המטרה הראשונה הם השיגו. זה חנוכה. זה בדיוק חנוכה, זה טיהור המקדש. זה הסיפור על הנס שהיה כרוך בטיהור המקדש, בזה שירדה אש מהשמיים ודלקה על המזבח וכן הלאה. אנחנו חוגגים את חג החנוכה לזכר טיהור המקדש, אבל אנחנו עוברים בשתיקה גמורה על מה קרה אחר כך. אנטיוכוס הלך לעולמו ב-164 לפני הספירה, בקרב אחר בפרטיה. הבן שלו היה קטן מדי, נכדי למלוך, הוא היה בן 9. קמו שני יורשים לא חוקיים. לאחד קראו אלכסנדר בלס ולשני קראו סלפוס, דימיטריוס בן סלפוס. הם נלחמו ביניהם. הם היו זקוקים לכוחות מקומיים שיעזרו להם במאבקים ביניהם. אלכסנדר בלס לקח... הם יוונים, שני המלכים. שניהם יוונים, יוונים מקדונים סלפקים, כן? אנחנו קוראים להם היוונים בקווים כלליים. אלה יוונים ממקדוניה, מבית סלפקוס. אלה ששלטו כיורשי אלכסנדר מוקדון על כל מה שהם ממקדוניה, דרך סוריה, לבנון, ארץ ישראל, עד גבול מצרים. במצרים שלט בית תלמי, שאלה היורשים השניים של אלכסנדר מוקדון. הסלפקים והתלמיים נלחמו זה בזה, ופעם זה כבש את ארץ ישראל ופעם זה כבש את ארץ ישראל. במאה השלישית לפני הספירה נשלטנו על ידי בית תלמי, במאה השנייה לפני הספירה על ידי בית סלפקוס. בהתחלה, בשלטון בית סלפקוס, לא הייתה בעיה. האבא של אנטיוכוס אפיפנס היה שליט סביר. אבל אנטיוכוס אפיפנס, כמו שאמרתי, רצה להאחיד את כל הממלכה שלו תחת תשלום מיסים וחגיגות יום הולדת על פי הלוח שלו, ואז הוא הדיח את הכהן הגדול, חוניו בן שמעון, ומינה כהנים מתייוונים שאותם, אלה שחיללו את המקדש ושכנגדם, יצאו המכבים. אבל אחרי שאנטיוכוס מת, ואחרי שהמקדש טוהר, מינה היורש הראשון של אנטיוכוס אפיפנס שמת, אלכסנדר בלס, את יונתן בן מתתיהו לשליט ולכהן גדול. יונתן לא היה שייך לכהונה הגדולה, והוא בוודאי לא היה שייך לשבט יהודה, שרק לא שמורה זכות למלוכה. הוא לא היה שייך ליהודה? לא. הוא היה שייך ללוי, מתתיהו משבט לוי. מתתיהו היה כהן זוטר ממודיעין, משבט לוי, כל הכהנים הם משבט לוי. אבל אלכסנדר מינה לאות תודה את יונתן החשמונאי, זה לא היה בדיוק מלך, זה היה שליט לשליט ולכהן גדול. זה היה רע מאוד, כי זה שיבש את הסדר המקראי. הכהונה הגדולה שמורה לאורך 1,000 שנה רק לבית צדוק. בית צדוק, אלה בניו הישירים של אהרון הכהן. זה מאלוהים. זה בחירה אלוהית, בדיוק. כשם שאלוהים בחר במשה להיות נביאו, הוא אמר למשה לבחור באהרון אחיו להיות הכהן המשרת. בנו של אהרון היה אלעזר, בנו של אלעזר היה פנחס, בנו של פנחס היה בוקי, בנו של בוקי היה עוזי. בנו של עוזי היה, נאמר, זרחיה, בנו של זרחיה מריות, בנו של מריות אחיתוב, בנו של אחיתוב צדוק, צדוק הוא הכהן הגדול שמשרת בימי דוד ושלמה, הוא הכהן הראשון ששרת בקודש, במקדש שנבנה בירושלים. בגלל זה השם צדוקים. בדיוק, הם לעולם לא קוראים לעצמם צדוקים, הם קוראים לעצמם הכהנים לבית צדוק, הבית של צדוק הכהן, הם לא צדוקים, זה חז"ל קוראים להם צדוקים כשם גנאי. הם קוראים לעצמם זרע אהרון קודש קודשים, הכהנים לבית צדוק ואנשי בריתם, הכהנים בני צדוק, הכהנים לבית צדוק, באלף שמות שקשורים לצדוק הכהן, שהיה זה שמשך את שלמה למלך, היה זה שכיהן ראשון ככהן גדול במקדש בירושלים על הר ציון. מי ימי צדוק הכהן? במאה העשירית לפני הספירה. ועד המאה השנייה לספירה, כשבא אנטיוכוס אפיפנס ב-175 לפני הספירה,
כיהנו בסדר רציף לגמרי, הכהנים לבית צדוק ואנשי בריתם, לאורך כל האלף הראשון לפני הספירה, עד שנת 175. לכן... זאת אומרת, בשני בתי המקדש. בהחלט, לגמרי. יש לנו את כל השושלת, זה מפורט בספר עזרא ונחמיה, זה מפורט בספר דברי הימים, זה מפורט בספר המלכים. כלומר, יש לנו את הפירוט של כל השושלת הכהנית. ובשנת 185 לפני הספירה, הכהן בן סירא כותב, בספר בן סירא, הוא כותב ואומר, ברוך המצמיח קרן לבית דוד, וברוך הבוחר בבני צדוק לכהן. כלומר, הוא משבח אותם על המקדש המתוקן ועל הכהונה היפה. אנחנו מדברים 10 שנים לפני שאנטיוכוס כובש את ירושלים ומשבש את כל הסדר המקראי. מכל מקום, הכהנים לבית צדוק, אלה שכיהנו לאורך 1,000 שנה במקדש, מימי אהרון הכהן ועד ימי חוניו, אנחנו מדברים על למעלה מ-1,000 שנה. הם הודחו מהכהונה, הם שמרו, הם לקחו איתם את ספריית המקדש, והם שמרו את כל מסורות הלוח המקודשות, שזה לוח מועדי דרור, מקראי קודש, מרכבות השמיים, כל הדברים שדיברתי עליהם. שהם גם כתבו את זה. הם כתבו את זה, הם כתבו את זה, הם שמרו את זה. זאת אומרת, הם לא רק עבדו בבית המקדש, הם גם כתבו. בוודאי. עכשיו, אין כהונה בלי טקסט מקודש. יש לנו פרטי פרטים של הקורבנות בספר שמות, בספר ויקרא, בספר במדבר. יש לנו פרטי פרטים של כל עבודת הקורבנות. בתהילים יש לנו את שירי התהילים של עבודת הקודש, ומצאנו, כמו שאמרתי, במגילות מדבר יהודה, את מגילת המזמורים, זו ה... 11 Q Psalms Quotes, שכתוב בה את הטקסט שהקראתי על השירים השונים שחיבר דוד לכל אחת מהעולות או מקורבנות העולה שהקריבו כל שבת וכל יום את התמיד ואת השבת ואת המוספים ואת הפועים וכל כיוצא באלה. מכל מקום, מבחינתם הכל הייתה מסורת כתובה, כי לגבי דידם כל דבר שקדוש כתוב וכל דבר כתוב מקודש. לא הייתה להם תורה שבעל פה, הייתה להם רק תורה כתובה, רק מסורת כתובה. מכאן את יכולה להבין שלב הסכסוך ולב המתיחות בין צדוקים ופרושים זה על השאלה האם כותבים וממשיכים לכתוב, ככה אומרים הכהנים לבית צדוק שכותבים מאז ומעולם, או אסור לכתוב שום דבר מלבד העתקת ספר התורה, ככה הפרושים החכמים, חכמי התורה שבעל פה, שאומרים מסורת אבותינו בידינו, בעל פה, לא בכתב. והכהנים אומרים חס ושלום, כל דבר קדוש כתוב וכל דבר כתוב מקודש, אנחנו לא מכירים בתורה שבעל פה. זה לב הסכסוך בין צדוקים לפרושים. הצד השני של הסכסוך ביניהם זה הוויכוח על הלוח. שמוכר בביטוי, קובלנו עליכם צדוקים, שאתם אומרים שהעומר הוא ממחורת השבת. אלה אומרים ממחורת השבת הראשונה של חג הפסח, ואלה אומרים ממחורת שתי השבתות של חג הפסח. כלומר, אחרי שעברו, אחרי שהסתיים כל החג של הפסח, ועברה השבת השנייה, וב-26 לחודש הוא מועד העומר ביום ראשון. אז את מבינה שהוויכוח ביניהם הוא ויכוח עמוק מאוד, כי אם אתה... לא מסכים על מועד קצירת העומר, בוודאי שאתה לא מסכים על מועד חג השבועות, כי חג השבועות זה 7 שבועות, תעשה לך ביקורי קציר חיטים מאז קציר שעורים. אז אם אין הסכמה על קציר שעורים, אלה אומרים, יש הפרש של 9 ימים בין 26 לחודש לבין 9 ימים קודם, נגיד ב-15 לחודש, אלה אומרים שהעומר בתוך החג, אלה אומרים העומר אחרי החג, אז חג השבועות שונה בהפרש של 9 ימים. לא, ואז כל הלוח משתבש. ודאי, הכל משובש. לכן הוויכוח על הלוח זה הוויכוח על מה מקור הלגיטימציה. מה תוקף המסורת? הכהנים אומרים, הכל כתוב. הנה, תראו במגילת המשמרות. הנה, תראו במקצת מעשה התורה. הנה, תראו בספר היובלים. הנה, תראו, יש להם, אמרתי, המון המון מסורות מתוארכות מדויקות עם כל אחד ממועדי אדוני. הלוח שמשי של 364 ימים, של 52 שבתות, שלכל יום בשנה יש בו תאריך קבוע. באים הפרושים ואומרים, עכשיו אנחנו עושים לוח חדש במשנה ראש השנה. זה הרקע לוויכוח בין רבי יהושע שלוי היה, ובין רבן גמליאל שהיה מקור הסמכות החדש של הלוח. רבי יהושע מנסה לשכנע אותו להתחיל את השנה ביום רביעי, נאמר. שאם יתחילו את א' תשרי ביום רביעי, אז יום הכיפורים יחול כמו שצריך ביום שישי בעשור לחודש. אבל רבן גמליאל מבין שזה ויכוח על לגיטימציה, והוא אומר, אתה תבוא אליי במקלך ובצרוכה
ביום הכיפורים שחל לפי הלוח שלך, הוא אומר את זה כך ליהושע בן לוי. ויהושע בן לוי נופל על פניו ובוכה בחימה, משום שהוא מבין שהלוח משובש, אי אפשר יהיה לתקן אותו. כאן התחיל הקלקול. אז בא רבי עקיבא ואומר לו, תרשה לי לנחם אותך רבי. רבי יהושע בן לוי הוא רבו של רבי עקיבא. והוא אומר לו, תרשה לי לנחם אותך. ואז הוא דורש את המשפט שהזכרתי, את הפסוק שהזכרתי כמה פעמים, פסוק המפתח בפרשת המועדות בספר ויקרא, אלה מועדי אדוני מקראי קודש אשר תקראו אותם במועדה. ואז הוא אומר לו ככה, אלה מועדי אדוני מקראי קודש אשר תקראו אתם, אתם אפילו שוגגים, אתם אפילו מזידים, אתם אפילו טועים, אתם, אתם, אתם. הוא מוחק את המילה אותם, הוא מחליף אותה במילה אתם, והוא מוחק את המילה במועדם. אתם מבינה? זאת אומרת, הוא משבש את כל הסדר, והוא מנסה לנחם את רבי יהושע. זה לב המחלוקת בין שתי ההשקפות, בין המפלגה המסורתית, השמרנית, הכהנית, זו ששומרת את הסדר בין 1,000 שנה לדבריה, ובין המפלגה החדשה, הפרושים החכמים, שאומרים, אנחנו מקור הריבונות. אתם, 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 אפילו אם אתם טועים, אפילו אם אתם מזידים, אפילו אם אתם שוגגים. את מבינה שעומק הוויכוח הוא מה מקור הלגיטימציה, איזה לוח אנחנו בוחרים, או בצורה הכי פשוטה, כמה ימים יש בשנה ומי קובע. את יודעת איפה שומרים היום את הלוח, באיזה משרד במשרדי הממשלה? הרי צריך להכתיב לוח כל שנה. איזה לוח? השמשי? לא. הלוח שלנו, אוקיי. שמתחילה שנה חדשה, אוקיי. עכשיו, מחר מתחילה שנה אזרחית כן. חדשה, נכון? אני משערת שרכשת לוח שנה, אוקיי, מי קובע את הלוח? את יודעת איפה יושבים וקובעים את הלוח? במשרד ראש הממשלה, מאז ומעולם השלטון באמת? קובע את הלוח, כן, באמת לגמרי. רבן גמליאל אמר... גם השינויים של המעוברת וכל כל העניינים? כל השינויים, עכשיו תראי, צריכים להתאים ללוח של היהודים, ללוח של המוסלמים, ללוח של האזרחים. זה עבודה מאוד קשה, מישהו חייב לעשות אותה. כמובן שמתייעצים בחכמי הדת היהודים ובחכמי הדת המוסלמים ובחכמי הדת הנוצרים, אבל הלוח האחד האזרחי שמשותף לכל אזרחי מדינת ישראל, הוא הלוח שנקבע במשרד ראש הממשלה מאז ראשית הממשלה. וקודם זה היה במשרדי הסוכנות, במשרדי מועצת העם, תמיד ובכל מקום. זה לא מזעזע אותך, סליחה שאני... אני שומעת את מה שאת אומרת, את באה להגיד משפט הבא, ואני לא רוצה לשמוע אותו. את אומרת שהיה פה ויכוח גדול בין שתי מפלגות, נגדיר אותן ככה. כן. מפלגה אחת שטוענת, שאנחנו כולנו, אני מניחה, מסכימים איתה, שהיא מפלגת הכהונה, סלש נבואה, סלש תורה, סלש עושה את הברית עם האל, מקיימת את הברית עם האל, לעומת מפלגה אחרת שאומרת, אוקיי, מעכשיו אנחנו האל ברמה מסוימת, כי אנחנו קובעים את המועדים. הייתי מנסחת את זה בצורה פשוטה. הכהנים והנביאים טוענים לריבונות אלוהית. הם רק צינור למה שאומרים להם משמיים. האם הם טוענים או שבאמת זה כתוב בתורה? זה ודאי כתוב בתורה. אז הם לא טוענים, רגע, זה כתוב למשמיים. לצורך העניין, הם אלה שכתבו את התורה. הם כתבו את התורה בשם האל, בהשראה נבואית, כהנית וכן הלאה. קמה מפלגה חדשה, בעקבות מלחמה בין שתי מפלגות כהונה. החשמונאים הם כהונה ובית צדוק הם כהונה. אלא שלחשמונאים אין לגיטימציה אין לכהונה שלהם. כהונה זוטרה שתפסה בכוח את הכהונה הגדולה. אוקיי. על רקע הסכסוך בין שתי מפלגות הכהנים, קמה מפלגה חדשה שאומרת ככה, אנחנו לא חייבים לציית לבית חשמונאי, כי זו כהונה לא לגיטימית. אנחנו לא יכולים להמשיך לציית לבית צדוק, כי הם לא בשלטון, אין להם כוח, אין להם שום דבר. אנחנו עכשיו נציע מקור חדש של תוקף וריבונות. מה התוקף שלנו? אחרי רבים להטות, נתמקד בלימוד התורה ולא בעבודת המקדש. עבודת המקדש נויה במחלוקת. אנחנו כן נרשום את כל המסורות של עבודת המקדש, אבל אנחנו לא רואים בכהנים מקור תוקף שאנחנו חייבים לציית לו. אנחנו מציעים מקור תוקף חדש. אנחנו בני האדם, תלמידי חכמים, יהודים, גברים, נדון בכל מילה ממילות התורה הכתובה המקודשת שאנחנו עושים קנוניזציה שלה. אנחנו ניסה וניתן ונדון ונוסיף מסורות בעל פה של אבותינו ואימותינו,
ונכריע ונפסוק לפי מיטב שיקול דעתנו, ואז נאמר שזה הכל תורה למשה מסיני, למרות שזה 1400 שנים אחרי משה. אבל אני רוצה שתביני, אין שום דבר נעצר במקום. ההיסטוריה לא עומדת בהר סיני. ההיסטוריה עברה מהר סיני לכיבוש הארץ, ממשה ליהושע, מיהושע לזקנים, מזקנים לחכמים וכן הלאה. ההיסטוריה לא עומדת במקום. עכשיו, באופן בלתי צפוי, אנטיוכוס כבש את ירושלים, שיבש את הסדר המקראי, גרם בעקיפין לזה שעלה בית חשמונאי לשלטון. בית חשמונאי שלט שלא כדין במשך 120 שנה, מ-152 לפני הספירה עד 37. שלא כדין, שלא כתורה. שלא כתורה, שלא כדין, בלי הלגיטימציה המקראית, 120 שנה. באותה 120 שנה התגבשה מפלגת הפרושים על רקע חוסר הלגיטימציה של בית חשמונאי וההדחה מהשלטון של בית צדוק. היה להם ברור שבית צדוק לא יחזור כל עוד בית חשמונאי מכהן. בית חשמונאי הודח על ידי הורדוס, שהוא זה שבנה בסוף את הבית השני, בצורה שאנחנו זוכרים אותו כבית מקדש גדול. אבל הפרושים אמרו בערך יותר מאוחר, די לי מבית צדוק, די לי מבית ביתוס, אנחנו לא מקבלים כרגע את התוקף הבלעדי שלהם. יש לנו מקור תוקף משלנו, והתוקף שלנו הוא כזה. אנחנו עושים קנוניזציה של התורה, אנחנו בוחרים 24 ספרים מתוך הרבה מאוד ספרים אחרים שנשארו בחוץ, אנחנו מלמדים ש70 פנים לתורה, אנחנו דורשים כל אות בתורה, אנחנו דורשים כל משפט בתורה, אנחנו דורשים כל חוק בתורה, אנחנו פותחים שני מסלולים שקוראים להם אגדה והלכה, אנחנו מרחיבים את מעגל המשתתפים בפירוש התורה, בניתוח התורה, בפסיקה ובמשפט וזה. ואנחנו מחליטים גם שאנחנו לא כותבים היסטוריה, ולא כותבים שירה, ולא כותבים נבואה. אנחנו עוסקים בהלכה ובהגדה. נבינה, הם יצרו קטגוריות חדשות. הם דחו הצידה חלק גדול מהמסורות הישנות. אבל זו דרכו של עולם. העולם לא נשאר אף פעם באותו מקום. אז אפשר להסכים או לא להסכים, או להעדיף או לא להעדיף, אבל אי אפשר להגיד, הכל קפה בימי דוד המלך. לא. את יודעת שמלכות בית דוד, שלכאורה הייתה אמורה להיות מלכות אידיאלית, שבט יהודה מולך, הכהן הגדול לבית צדוק מחיים, החזיקה מעט מאוד בימי דוד ושלמה, בנו של שלמה, בימי רחבעם, בירובעם, כבר הכל התפרק. אחר כך הייתה גלות עשרת השבטים, אחר כך אליהו בא וקורע את המלוכה מאחאב. לא היה לנו זמן אידיאלי שנמשך יותר מכמה דקות, אבל ההיסטוריה ממשיכה בלי אידיאליזציה. יש מציאות קשה ומאתגרת, כמו שאנחנו יודעים בזמננו ובמקומנו. גם אנחנו לא חיים היום כמו שחיינו בשנות ה-40, גם אנחנו לא גיבורי מלחמת השחרור, גם אנחנו לא גיבורי מלחמת העולם השנייה. אז מה אנחנו היום? אנחנו היום עם קשה עורף, כמו שאמר משה, עם שחל ולא נבון, כמו שאמר משה רבנו. אנחנו נאבקים לחבר את הקרעים והרסיסים והפירורים של כל קהילות ישראל ושל כל העברים השונים של עם ישראל, כדי ליצור מהם הווה חדש. לפי שעה אנחנו לא מצליחים. אנחנו עסוקים בחשבונות וטענות, אנחנו לא מבינים את גודל המשימה שמוטלת על כתפינו. אנחנו צריכים את מקדש היום? לא. למה? למה אנחנו לא צריכים בית מקדש היום? מסיבה פשוטה. המקדש עיקר תכליתו הייתה לשמור על מחזורי הזמן. אנחנו היום חיים על פי לוח של חז"ל, שלקח 1,000 שנה לסדר אותו. ממשנה ראש השנה ועד ימי סעדיה גאון, זה הרבה מאוד שנים. הצלחנו לסדר לוח עבודה. כלומר, אפשר לעבוד עם הלוח הזה. אנחנו יודעים מה העיקרון, אנחנו במשך, זה היה לוח ירחי שחכמים בחרו, זה לא הלוח של אנטיוכוס, שלא תהיה טעות. חכמים בחרו לוח שמבוסס על תצפית אנושית משתנה ולא על מתמטיקה קבועה, בלי התייחסות לימי השוויון ולימי התקופה. לוח משתנה, לוח שצריך להוסיף לו עיבור ואין עיבור בתורה, לוח שצריך לו קידוש לבנה ואין קידוש לבנה בתורה, לוח שמבוסס על ריבונות האדם ועל שינויים מצטרכים לפי הנתונים. זה בדיוק ההפך מהלוח הכהני מקראי, שמבוסס על חישוב קבוע, על תצפית מדויקת, על הכרעה שמבוססת על ריבונות אלוהית ונוסח משמיים ולא על הכרעה אנושית.
הכהנים החזיקו בתפיסה אחת, מתמטיקה, לוח שמשי, 364 ימים, ואם תשאלי, מה הם עשו ביום ורבע החסר? הם ידעו היטב שהשנה האסטרונומית היא 365 ימים ורבע. אז הם אמרו שבשנה השביעית, בשנת השמיטה, יוסיפו שבוע לא ספור לפני יום השוויון של האביב, שחייב להיות ביום רביעי. במידי 28 שנים יוסיפו שבועיים לא ספורים כדי לחפות על רבע היום החסר. בכל אופן, הם ידעו מתמטיקה, והם ידעו תצפית אסטרונומית, והם שמרו במקדש את כל החשבונות וכל המשמרות, והם סידרו יפה מאוד. היה צורך לשמור את מחזורי הזמן, כי האמינו בקדושת השמיטה והשביעית והיובל והשבתות ושבעת המועדים לפי לוח קבוע וידוע. הועיל ואנחנו ויתרנו לפני 2000 שנה על הלוח הכהני של בית צדוק, ולא היה לנו מקדש במשך 2000 שנה. אני לא רואה סיבה להקים היום את המקדש, כי הלוח שלנו משובש. זה הלוח שהצלחנו למצוא. אבל את אומרת במילים אחרות, אנחנו הפרנו את הברית עם הקדוש ברוך הוא, ואנחנו לא מתקנים אותה. זאת אומרת, אני שומעת ממך, ואני ממש מרגישה כאב, שהקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים, ואת הבאת איזשהו פסוק יפה מהתורה שאומר, אני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים. מבית עבדים. מבית כן. עבדים, כן. ואני אתן לכם מועדים, וזה יהיה הברית בינינו, כן. זה יהיה הקשר בינינו. כן. ו-2000 שנה אנחנו קלקלנו, לפני 2000 שנה בערך קלקלנו, הפרנו את היחסים האלה כן. עם האלוהים ועם כנראה המחזוריות של הטבע. כן. ועכשיו שאני מקשיבה לך, אני אומרת, אוקיי, למה לא נתקן את זה? אנחנו, בנניח, כן, נדבר על אלה שטוענים לעובדי האל, אתם בראש ובראשונה צריכים לתקן את זה. זה ציני מה שאמרתי. זאת אומרת, אני חושבת שכל עם ישראל צריך להיות שם, כי זה ברית של הקדוש ברוך הוא עם עם ישראל. זה לא משנה אם אתה דתי, חילוני, מה אתה. למה שלא נתקן את זה? זאת אומרת, למה שנמשיך לחיות בקלקול? כי יש הרבה דברים... כואב לי לחיות בקלקול, לא רוצה קלקול. יש הרבה דברים שצריך לתקן קודם. מה למשל? כי למשל? יש דברים דחופים שצריך לתקן קודם. קודם מהברית עם אלוהים? אנחנו צריכים לתקן קודם את צדק צדק תרדוף. אנחנו צריכים לתקן את חוקי המעמד האישי שמפלים נשים מאז ומעולם, ובבית הדין הרבני. מאז ומעולם? בוודאי. אבל בתורה זה לא ממש... לא, מאז ומעולם, מאז החכמים והרבנים. אוקיי, אנחנו מדברים על 2000 שנה שבו הגיעו את האישה. תראי, אני לא מרגישה היום שיש צורך בקורבנות. אני חושבת שסדרי העולם העתיק, שהאמינו במקדשים ובקורבנות, אינם ראויים לעולם שלנו שנהנה מדברים שלא היה בעת העתיקה. לא היה בעת העתיקה חשמל, לא היה אודיו ויז'ואל, לא הייתה דרך להודיע לאנשים על ציונים ותמורות, לכן השתמשו בקורבנות שראו את העשן והאש ושמרו את המוזיקה של שירות המקדש. היום אין צידוק שחיטת אלפי בעלי חיים, והקורבנות זה המון, זה תראי, יש 364 ימים בשנה, וכל יום, בוקר וערב, זה לשחוט לחינם המון המון בעלי חיים. בוא נשים את הקורבנות בצד, פרקטיקה רוחנית. אני מוכנה, אם היו רוצים לחדש מקדש בלי קורבנות, רק עם שירה, בבקשה. לימוד של צדק צדק תרדוף, לימוד המצוות, בבקשה. לימוד של שוויון בין כל בני אדם, ולסדר את הלוח כמו שצריך, בבקשה. ולחגוג את הימים האלה במועדם. בהחלט, על זה אני מסכימה. כל עוד זה לא תלוי בקורבנות ובשחיטה ובמונופולין גברי על עבודת הקודש, אנחנו מוכרחים לשאת ולתת בין העבר וההווה. כל מה שיפה בעבר, מותר לנו לשמור ולקדש אותו. אבל יש דברים בעבר שרחוקים מיופי ומשלמות, על פי קנה המידה של בני דורנו. תראי, בהחלט יכול להיות שבימים של אברהם אבינו, זה היה בסדר לקחת כמה נשים. בימינו פוליגמיה לא מקובלת, למרות שיש אנשים שרוצים לחדש אותה. התימנים עדיין קצת שם. התימנים מצדדים בפוליגמיה, אני יודעת, כן. אבל רוב הנשים התימניות לא מצדדות בפוליגמיה, נכון? אז תראי, אני אומרת שוב, כל דבר פתוח למסע ומתן. כל דבר יפה מהתורה, למשל לא תיתן מכשול לפני עיוור, או למשל כבד את אביך ואת אמך, או למשל
לא תרצח ולא תגנוב ולא תענה ברכה את שקר, אדרבה ואדרבה, נלמד את זה כל יום ונלמד את זולתנו. צדק צדק תרדוף, משפט אחד יהיה לך ולגר אשר גר בתוכך, אדרבה ואדרבה. כל מה שטוב, יפה, נכון, הגון, אוניברסלי, בוודאי ובוודאי שראוי לחדש ולקדש, אבל כל מה שלא מתאים, למשל, נישואי מוהר או נישואי שידוך או נישואי ילדות או פוליגמיה, בזה אין לנו צורך, אנחנו לא צריכים לחדש או לקדש את זה. מותר לנו לבחור, המהות של האדם המודרני, זה חופש הבחירה שלו. אתה יכול לבחור מתוך כל מה שמסביבך, מתוך עברך, מתוך ספרייתך, מתוך מנהגיך, אדרבה ואדרבה, כל מה שטוב, כל מה שמבורך, כל מה שמעניק לבני האדם משמעות או יופי או חוכמה או סדר, אדרבה ואדרבה. אבל אתה לא צריך לאחוז בפשטנות בדברים שעבד עליהם הכלח. קורבנות זה דבר שעבד עליו הכלח. אין היום בשום מקום בעולם המערבי מקום שמקריבים קורבנות. את העולם המזרחי אני לא מכירה מספיק, אז אני מדברת, אבל בעולם המערבי ביטלו את הקורבנות לפני כ-2000 שנה. אנחנו לא יכולים לחדש קורבנות. כשם שאנחנו לא יכולים ולא רוצים לחדש פוליגמיה, ואנחנו לא רוצים לחדש את חוקי העבדות, למרות שבעולם העתיק שלא היה מים וחשמל, היו עבדים. אבל אנחנו רשאים לבחור את מה שנראה בינינו, את מה שמתאים לנו, את מה שיפה בינינו, את מה שקדוש בינינו, ולעצב את זה מחדש. אילו המקדש היה קונסרבטוריו, למשל, שהיו שרים בו כל יום את שירת עולת השבת הראשונה ואת שירת עולת השבת השנייה, ברצון רב, את שירת עולת התמיד, ומצאנו הרבה מהם במגילות. אבל תגידי, ביחזקאל כתוב, לא כתוב בדיוק איך הרב את המקדש, ויש כל מיני תפיסות שאומרות שבגלל שהוא לא יהיה דומה לקודמיו, אז לא ניתן שם פרטנות לאיך שהוא יהיה. ביתי, יש המון דיונים על המקדש היום, ויש דעה שאת יודעת, זה נושא מאוד טעון. כן, לא לשם אני מכוונת, אני מכוונת לרעיון שנקרא מקדש, כאילו, ואני מבקשת להגיד, בוא נחפש איך לתקן את הקלקול, שאפילו אני חווה אותו כמו קלקול של אדם וחווה. תראי, אמר את זה כבר הנביא ישעיהו, אנחנו לא צריכים להרחיק לכם. הנביא ישעיהו אמר כי ביתי בית תפילה יקרא לכל העמים. כלומר, מקדש כבית תפילה, מקדש כמקום לימוד, מקדש כמקום למחשבה, מקום לצדקה. את יודעת, היו שומרים במקדש את הפקדונות עבור האלמנות והיתומים. מקדש כפיתוח לאומי, מקדש כמקום של חסד ועזרה וחמלה, בבקשה וברצון. מקדש כמקום של שירה ותפילה, אדרבה ואדרבה. מקדש כמקום של יופי ותרבות ויצירה ודיות וקדושה, בוודאי ובוודאי. אבל לא מקדש במקום שמסב צער וסבל לזולת, במקום ששנוי במחלוקת. מקום של מלחמות, של שפיכות דמים, בוודאי. אני לא רואה איך עושים את זה, אני רק שומעת ממך, וגם דברים בעבר, כששמעתי ממך לפני שהגעתי לפה, זה שיש קלקול ואנחנו ממשיכים לתחזק את הקלקול, וצריך בצורה כזו או אחרת לתקן אותו, כי אני רואה את זה בעיני רוחי, כאילו יש איזשהו שפע שיורד משמיים, כשהדברים יהיו אחד מול השני נכון ולא ככה. תראי, גם הקבלה חושבת ככה, שהשפע יורד בצינורות מהשמיים לארץ, והצינורות צריכים להיות מדויקים ומחוילים, וזה נכון שאם היינו חיים לפי הלוח המדויק, הכל היה נכון יותר ויותר בהתאמה עם הטבע ועם העולם ועם הבריאה ועם מעשי אדם. וזה דבר שאפשר בהחלט לעשות. כלומר, זה עניין של החלטה, של ציבור, של ממשל. אבל אני מרגישה שבמציאות שאנחנו היום חיים בה, אנשים חרדים מהדתה, אנשים חרדים מכפייה דתית, אנשים חרדים מהשתלטות הדת על חיינו בניגוד לרצוננו. לכן, גם דברים שאפשר לשקול אותם ברוח טובה וברצון טוב, מוכרחים להיעשות מתוך הבנה שאין פה מקום לא לפוליטיקה ולא לכפייה, לא לקידום של אג'נדות פוליטיות משום סוג, ולא, את יודעת, אומרים, למה המשיח לא בא? כי לא יצליחו להסכים אם ייתנו לו אוכל משחיטה של אשכנזים או ספרדים, כן. של בית יוסף או של חפץ חיים, את יודעת, אין הרי לדבר הזה סוף. אז לכן יכול להיות שמוטב להשאיר את הכל בתחום הספרות והשירה והמחקר והדיון, בהחלט יכול להיות.
אף אחד לא מונע מאף אחד ללמוד לעסוק באגדות ובמדרשים ובהלכות ובשירה וביצירה. כל המוסיף הרי זה משובח. העם היהודי גדולתו הייתה שהוא אף פעם לא חסם את דפוסי הלימוד. כל מי ש... מלבד שהוא חסם לנשים, לגברים לא הייתה חסימה. קצת הרבה הייתי אומרת, חצי מהעם. חצי מהעם, okay. והרבה יש להצטער על זה. על זה כתבתי את הספר שלי, סבתא לבית. מי? על זה. בעל שם טוב אמרת? לא, על זה שלא נתנו לנשים ללמוד, על זה כתבתי את הספר שלי, סבתא לא ידעה קרוא וכתוב. את רואה? הספר הזה, שקוראים לו סבתא לא ידעה קרוא וכתוב, כתוב בדיוק על העוול שעשו גברים יהודים לנשים יהודיות, בזה שלא הרשו להם ללמוד ולא הרשו להם להשתתף בהלכה ובמדרש ובהגדה ובשירה ובתפילה ובהובלת הקהילה, הדירו חצי מהעם. אמרתי לך, לפני שאנחנו מתקנים את הלוח, יש הרבה דברים אחרים שצריך לתקן. כן, אבל אוקיי, בסדר, אני מקבלת את זה. האם הדתיים, סוקוד, נגדיר אותם ככה, או אלה שתופסים את המונופול על הדת, היום הם, למיטב הבנתי, מתנהלים כמו פרושים. כן. אז יש לנו גם להתמודד גם עם גוף ש... נראה לי שהיום אין סיכוי לעשות איזשהו תיקון מהותי במסורת היהודית משני הצדדים. מצד אחד, העולם החרדי חרד מפני כל שינוי מאז שאמר חתם סופר חדש אסור מהתורה, כשהוא התכוון שכל שינוי עלול להפיל את כל הבניין. תראי, אני יכולה להבין אותו, הוא פחד מההשכלה, והוא פחד מהחילון, והוא יותר מאוחר פחדו מהציונות, פחדו מהשינויים הגדולים, שינוי תמיד מפחד. ולא האמינו שהם יתנו לבני האדם לבחור את דרכם מרצונם, תמיד יהיו אנשים שיבחרו להיות דתיים ומאמינים, ותמיד יהיו אנשים שיבחרו לחיות על פי ערכים אחרים. אין טעם בדת בכפייה, אין טעם באמונה בכפייה. יש טעם בחינוך, בהרחבת אופקים, בדו-שיח, בדיאלוג, עם כל מה ששלנו, כי כל העבר היהודי הוא של כולנו בשותף. ואפשר גם למתוח ביקורת על העבר היהודי, ואפשר לנסות לתקן אותו, ואפשר לנסות לשפר אותו, בוודאי, כמו כל מעשה אנושי אחר. אני מבינה את הנקודה המבט שלך. שאלה אחרונה, איך את רואה את המושג הזה שנקרא נבואה? בעבר, וננסה להבין אותו גם היום. זו שאלה מאוד מעניינת שאין עליה תשובה אחת. יש רק דבר אחד ודאי. בכל תקופה תמיד היו אנשים שהיו מכוננים בשאר רוח שלא היה לזולתם. באיזושהי דרך ראייה ששונה מדרך הראייה של האדם הרגיל. באיזשהו רוחב אופקים שחורג מגבולות הזמן והמקום ששותפים לכולם. בעת העתיקה לאנשים האלה קראו נביאים, מי שאלוהים מדבר בו. את יודעת, המילה inspiration, השראה, באה מהמילה spirit, מי שרוח אלוהים מדברת בו. זה כל המשמעות של המילה השראה. בכל תקופה, תמיד היו אנשים שהיו מכוננים ביכולת שחורגת מהיכולת הממוצעת הרגילה של זולתם. ביניהם היו כאלה שהיו מכוננים בתחושת עומק של צדק חברתי. של עומק משפטי, של יופי אומנותי, של כישרון מוזיקלי. האנשים האלה ניסחו תובנות חדשות שחרגו בהרבה מזמנם ומקומם, והם היו הנביאים. לא פעם הם שילמו בחייהם ושילמו בבריאותם ובחירותם על זה שהם העיזו להגיד דברים חדשים שחרגו מההבנה, מגבולות ההבנה של בני זמנם ומקומם. עכשיו, הרבה פעמים פרשו את שאר הרוח הזה כמי שרוח אלוהים מדברת בו, כמי שרוח שחורגת מרוח האדם הממוצע מדברת בו, ואבי הנביאים שלנו, משה, הוא הדמות שעל פיה עוצבה התבנית הנבואית, אבל הוא היה אחד בדורו ואחד בין בני האדם. ומה התכונה היפה ביותר שאלוהים מתאר את הגיבור בבני האדם? הוא אומר, והוא ענב יותר מכל אדם אשר על פני האדמה. את יודעת שמשה התחיל את הנבואה בגיל 80. משה היה בן 80 כשהוא הוביל את עמו במשך 40 שנה במדבר. זה משפט שאני תמיד אומרת לאנשים מבוגרים. צאו, ראו מה בן אדם בן 80 יכול לעשות כשהוא מרגיש שרוח אלוהים מדברת בו. הוא יכול להיות מחוקק, הוא יכול להיות גואל, הוא יכול להיות איש אלוהים, הוא יכול להיות כבקרת רועה עדרו, הוא יכול להיות כאם ואב לעם שלם.
הוא יכול להיות מושיע, הוא יכול להיות מחוקק, הוא יכול להיות משורר. אין גבול למה שהאדם יכול לעשות ברגע שהוא מרגיש שרוח אלוהים מפעמת אותו. עכשיו, היו גם בעמים אחרים נביאים. מוחמד נחשב לנביא באסלאם, יהושע נחשב לנביא בנצרות. ישוע. ישוע זה ישו, כן? הוא נולד בשם יהושע. אפשר לקרוא לו ישוע. ישוע. יהושע נולד? לא ישוע? יכול להיות שישוע, לא חשוב, זה שם עברי, הוא נולד יהודי. אני רק ציינתי שבעיני העולם הנוצרי, וגם בעיני העולם המוסלמי, לא, אבל גם בעיני היהודי הוא היה נביא. כן, מכל מקום, לצורך העניין, חז"ל קבעו שהנבואה נפסקה בימי חגי זכריה ומלאכי, כדי לומר שאין נביאים אחרי חתימת התורה. כלומר, נחתמו 24 ספרים, חתימת המקרא. נחתמו 24 ספרים, וחז"ל לא מכירים בנביאים אחרי חתימת הקנון המקראי. בין השאר, כי היו אנשים כמו ישו ודומים לו, כמו יוחנן המטביל, אולי מורה הצדק קודם, שהם לא רצו להכיר בנבואתם, כי הם אמרו שהנבואה נחתמה, אבל הנבואה לא נחתמה אף פעם. בכל דור היו אנשים בעלי רוחב אופקים והשראה, שראו יותר, עמוק יותר, רחוק יותר, גבוה יותר, רחב יותר מבני דורם, והחכמים שביניהם ניסחו את התובנות שלהם בלשון חדשה וקבעו אופקים חדשים וערכים חדשים. אנחנו צריכים נביאים, תמיד, כי בני אדם שחיים בחיי שגרה תמיד מוגבלים בגבולות זמנה ומקומה. ואילו אנשים שרוח הנבואה שורה עליהם יכולים לראות הרבה יותר רחוק והרבה יותר עמוק והרבה יותר... להפיח חיים? להפיח חיים, הרבה יותר מקורי ממה שזולתם. את יודעת, אני אתן דוגמה מפתיעה. הריאט ביצ'ר סטואו, זו שכתבה את אוהל הדוד תום, שהניע יותר אנשים להתגייס לצבא של ארצות הברית במלחמת שחרור העבדים, היא אמרה, לא אני כתבתי את הספר הזה. הספר הזה נכתב, אני רק הייתי היד הכותבת, מן השמיים הכתיבו לי אותו. כלומר, היא ראתה את עצמה צינור. כצינור לנבואה אלוהית. אגנון הגדול, שהיה מכונן כסופר, ככל שאדם יכול להיות מכונן, אמר שאת ספר המעשים לא הוא כתב, אלא משמיים השמיעו לו והוא כתב. זה דווקא לא מהספרים הכי מעניינים שלו, אבל הוא עצמו העיד על עצמו שהוא ראה שהוא זכה לנבואה כשהוא כתב את ספר המעשים. אבל כלומר, נבואה זה לא דבר שנפסק, נבואה זה דבר שקיים במציאויות שונות ובמקומות שונים, בהקשרים שונים. בתקופות שונות. אנחנו זקוקים היום לנביא מאוד, כדי שמישהו בעל שאר רוח יצליח לפצח את הפלונטר הגדול שאנחנו נמצאים בו, הן מבחינת יחסי יהודים וערבים, והן מבחינת יחסי חילונים ודתיים. בהחלט יש מקום לנבואה שתאמר שאפשר לראות כחסד אלוהים וכהשראה אלוהית, את הצדק, השוויון, החירות, האחווה והשלום, שכולם מושגים שמקורם במקורות שלנו, ולהכיל אותם מתוך אמונה באדם ומתוך אמון באפשרויות האנושיות. אני מאמינה שיכול להיות נביא או נביאה שיצליחו לנסח תובנה חדשה, אולי גם בזמננו ובמקומנו, כדי לחלץ אותנו מהקשר שאנחנו תקועים בו. תודה רבה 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 לך. בבקשה.